אם תגדיר מה זה אלוהים, תבין שלא יכול להיות שניים, שלא יכול להיות מישהו שברא אותו. כי אלוהים פירושו חסר כל הגדרה, אז לא יכול להיות לדוגמה שיש שניים. כי אם שניים חסרי כל הגדרה, אז אין שום הבדל ביניהם. אם אין שום הבדל ביניהם, אז הם אחד. לדוגמה. לכן לא יכול להיות שיש שניים. לכן זה שאלות מטופשות, שאתה אומר לו, מי ברא את אלוהים? עכשיו, אם הרב היה יודע מי ברא את אלוהים, אם הרב היה יודע מה זה אלוהים, הוא היה מבין למה לא יכול להיות שמישהו ברא אותו, אבל לא מבין. זאת אומרת, מי ברא? אולי ברא, אולי יש בורא לבורא. כי הוא לא מבין מה זה אלוהים. כי התפיסה אומרת שאלוהים זה משהו מוגדר. אז אם הוא מוגדר, אז אתה יכול לשאול מי ברא אותו. אבל אם היית מבין מה זה אלוהים, לא יודע מי ברא אותו, נכון? ברא אותו, אבל אחריו זה כבר אין הגדרה, אז אין הבדל בין הבורא שלו לעצמו, לכן הוא אחד. זה המאמר מוסגר. אוקיי, כי אחרת הם היו ישות אחת. אבל אף על פי כן, יש מי שברא את אלוהים. ויש התקדמות בתוך האחדות, ויש ריבוי של אלוהים. ומה שאתה רוצה יש. כל הווריאציות קיימו. כן, אבל כשאת אומרת אלוהים, זה לא... מה זה אלוהים? זה ישות מוגבלת, אבל זה לא אלוהים. בלא מוגבל יש ריבוי. לך ללא מוגבל האחרון. שם יש ריבוי. איך יכול להיות בלום מוגבל? איפה שם? זה בדיוק. אוקיי. כן, מה זאת אומרת שיש הרבה אלוהים? מה הכוונה הרבה אלוהים? הכוונה היא שתבין שגם במהות של המציאות, למרות שבסוף אתה מגיע למהות אחת, יש לפניה עוד מהות אחת, ויש לפניה עוד מהות אחת, ויש לפניה עוד מהות אחת. אומר, רגע, אבל אם יש לנו מהות אחת, ולפניה יש עוד מהות אחת, אז מה ההבדל ביניהם? ושניהם ישות אחת. לא, שניהם, כי... והם גם אחד והם גם לא אחד. אתה אומר, רגע, אבל אם, מה ההבדל? הרי תכלס, אתה לא יכול להגיד הבדל בין האחד הראשון לאחד שלפניו. כי זה אחד מוחלט וזה אחד מוחלט. אז מה ההבדל בין האחד המוחלט הזה לאחד המוחלט הזה? אין הבדל. מה לפעמים פי אחד השתיים? ולא רק זה, לא, ויותר מזה, בסדר, אבל זה לא הגיוני. אתה אומר, אם זה אחד, למה אתה אומר? אבל יש עוד דבר, יש גם כן אחד ליד אחד. אתה יודע, בסופו של התהליך אין מהות אחת. יש מהות אחת, ובמקביל אליה יש עוד מהות אחת. במקביל אליה, לא לפניה. במקביל לעוד מהות אחת. אתה אומר, רגע, אז למה עוד מהות אחת? מה ההבדל ביניהם? לא, זה לא יכול, כי במהות אין מהות. אחד פירושו, שאתה אומר אחד, פירושו שאין שני. אף על פי כן. אז מה? אוקיי, בוא נתקדם. כן, כי אחרת הם היו ישות אחת. אוקיי, וכל שני הפכים שנפרדים בעולם, הם נפרדים רק בצורה החיצונית שלהם. שלבוש אחד הוא יש, צורה כלשהי, והלבוש השני הוא אין צורה כלשהי. ובכך נפרדים כל ההפכים כולם. אוקיי, עכשיו מה אמרנו? אמרנו שבשכל שלנו, בעולם שלנו, כל הדברים שונים אחד מהשני. אבל מה אמרנו? כל ההפכים שנפרדים, הם נפרדים רק בצורה החיצונית. מה זאת אומרת? אם תיקח כל שני דברים בעולם ותבדוק במה הם שונים, הם שונים בצורה חיצונית כלשהי. מה הכוונה? יש איזה דבר אחד, בסופו של תהליך נראה את זה, שהוא כאילו, יש כאילו בין כל שתי ישויות בעולם, אתה תמיד יכול למצוא מכנה משותף מסוים והפרדה מסוימת. כל שתי ישויות שקיימות בעולם, קיים ביניהם מכנה משותף כלשהו וקיים ביניהם שינוי כלשהו. הם גם שניהם... זאת עובדה קיימת, אה? הם גם שניהם לדוגמה X, זאת אומרת, משותף ביניהם X. לדוגמה, לא... כל שני דברים שקיימים בעולם, הם גם קיימים בעולם, זה המכנה המשותף, והם גם שונים במקום ובזמן. לדוגמה. אמרנו? נכון? כל שני הדברים שקיימים בעולם, זה כבר הכנסתי לך אותם בחבילה אחת, שהם קיימים בעולם. לא, אבל בשביל מה צריך לדעת, מה הוספנו פה? לא, שנייה, עכשיו פה אמרנו שההפרדה בין כל הישויות השונות שבעולם היא רק בצורה החיצונית שלהם, שתדע לך שתמיד יש מכנה משותף. אין שום שני דברים בעולם שאין ביניהם קשר. כל הדברים בעולם יש ביניהם קשר כלשהו, אוקיי? ותדע לך שההפרדה היא תמיד רק בצורה החיצונית. זה הבנו עד כאן? הבנו. עכשיו, ומה כתוב פה עוד דבר? כתוב פה, ומי שלא מבין, שנעצור נסביר. מה כתוב? שלבוש אחד הוא יש צורה כלשהי, ולבוש שני הוא אין צורה כלשהי. מה זאת אומרת? מה מהות ההפרדה שבין כל הדברים שבעולם? מה אמרנו? כל הדברים שבעולם נפרדים, ומה הם נפרדים בצורה החיצונית שלהם? אבל מה מהות ההפרדה? מה זאת אומרת נפרדים בצורה החיצונית? תדעו, במה שונה הספר מהיד? שפה יש צורה מסוימת, והצורה המסוימת שישנה פה היא איננה פה. מה שונה היד מהספר, שפה יש צורה מסוימת, והצורה המסוימת שישנה פה היא איננה פה. זאת אומרת, פה יש צורה של יד, פה אין צורה של יד. פה יש צורה של ספר, פה אין צורה של ספר. כאילו ההבדל הוא, או נגיד, מה ההבדל בין זה לפה? זה יש, זה יש, זה אין. זה יש, זה אין מולו, אוקיי? תמיד זה, ההבדל הוא בין יש ואין. יש צורה?
אין צורה. פה יש צורה כזאת, פה יש צורה אחרת. רציתי שתבינו שההבדלה היא תמיד ביש ואין. כן, אבל זה לא יש, ההשוואה יש ואין, אתה במקום אחד, ההשוואה היא יש ביחס לאין. יש לא, יש ויש, אבל הוא לא קשור לאין המקומי. לא, אני רק אמרתי, מה ההבדל בין פה לפה, מה ההבדל בין פה לפה, שפה יש ופה אין. ומה ההבדל בין פה לפה, שפה יש צבע כחול, לפה אין צבע כחול. אם כל מה שיש פה היה פה, אז היה מקביל יותר. כן. עד שזה היה באותו מקום. זה היה באותו מקום, באותו זמן. כן, כן, אבל מה ההבדל אם זה ביש? יש. תבדוק, מה זה מקום? אתה יכול להגיד גם שההבדלים זה באין גם כן. בסדר, אותו דבר. שפה אין דברים מסוימים, פה יש דברים מסוימים, אותו דבר. קראת הפסקה מההתחלה. למה זה היה חשוב? אני לא... כן, אנחנו רוצים להבין טוב יותר את מהות ההפרדה בין כל הדברים. שתבין, שכשאנחנו אומרים שדבר שונה מדבר בצורה שלו, אנחנו בעצם אומרים שיש הבדל בין יש לאין. שתבין שכל ההפרדה שיש בעולם בין הדברים השונים ברמה החיצונית, היא בגלל זה שיש הפרדה בין יש לאין. זאת אומרת, שלא יצייר שלא היה הבדל בין יש לאין, אז לא היה הפרדה בין שום צורות, ואז הכל היה אחד. לדוגמה. אז אני רוצה להבין, אז אני ועד ים הפרדתי בין דברים, כדי שאמרתי, לזה יש צורה אחרת מזה. אז אתה אומר לי, נכון, זה שני צורות שונות, אבל אני עכשיו רוצה לתרוך את המושגים יש ואין. אז תשים לב שזה יש משהו מסוים. אני רוצה ש... אני רוצה שתבין טוב יותר את חוויית הנפרדות שלך. שכשאתה בבית ואתה אומר, אני לא בים, שתבין שבעצם זה שינוי, זה שינוי שנובע מכך שאתה מבדיל בין יש צורה לאין צורה. לא, אני מבדיל בין שתי צורות, אני לא מבדיל בין יש צורה לאין צורה. אתה מבדיל בין שתי צורות, אבל זה צורה כזאת, זה צורה. כן, עד פה אני מבין. אם תעמיק, אתה תראה שההבדל הוא בעצם בין יש משהו, אם לא היה אצלך הבדל בין יש לאין, אז מה ההבדל בעצם בין הים לבית? כי פה יש חול, פה אין חול, פה יש שמש, פה אין שמש. פה אם תוסיף את זה רכיבים מסוימים. פה יש בן אדם, פה אין בן אדם, פה יש ספסל, פה אין ספסל. יש, אין, יש, אין, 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 הנה ים, הנה בית, פה יש 100 דברים שאומרים שהוא בית, פה יש 100 דברים שאומרים שהוא ים. ואם השילוב שלהם היה בית על הים, אוקיי? שילוב של מלא דברים יש, מלא דברים אין, יצר בית. זה משחק של יש, אין, יש, אין, בית, יש, צורה, צורה. אבל מה שיפה... זאת אומרת, שלא יצויר שלא היה הבדל בין יש אין, אין נגמר, הבדל בין הצורות. לא יצויר. מה שיפה זה שהיש עצמו, כל מה שמעבר אותו, זה ההפך שלו. מה שמעניין, זה שעכשיו אנחנו לא מדברים על זה. אוקיי. ואני גם לא מסכים איתך, וכבר אמרתי לך את זה 100 פעם, ואתה עדיין נאחז, ונחזור לזה בהמשך. נכון, אני יודע על המצב. כי הוא לא מתאבא מההפך שלו, הוא מתאבא מההפך של שני השלו ושל ההפך שלו. נכון. כן. אתה הבנת? כן. מה עשינו? הבנתם? לקחנו את כל ההבדלים שיש בעולם, בעצם הראינו שכל ההבדלים שיש בעולם, הם בעצם הבדלים בין יש לאין, בסופו של מהלך. מה ההבדל בין העמוד הזה לעמוד הזה? שפה יש אותיות מסוימות, פה יש אותיות אחרות, זה כל הסיפור. אבל אם לא היה אצלך בהכרה יכולת להבדיל בין יש שולחן לאין שולחן, אז לא היית יכול להבדיל משום דבר לשום דבר, זה הכל היה אצלך אחד. לא יצויה. אוקיי. אבל זה מובנה אצלנו, לא? נכון. כאילו מה... כאן אנחנו מנסים להבין... כאילו... נכון, אפילו, נכון. לא התאמצת אפילו לחשוב. אז אף פעם לא חשבת אולי יש פה... נכון שיש לנו מובנות בחושים ובא... זה לא קשור לחושים, זה בתפיסה. זה עוד לפני החושים. זה עוד לפני החושים, זה עוד בתפיסה. נכון, אבל אני רוצה שתבין למה אתה חווה, לדוגמה, אם תלכי למישהו שנסה למכור לך חוויית אחדות, אז את מראש יודעת... במה זה כרוך? את אומרת לו, תקשיב, אתה יכול לבטל אצלי את ההפרדה בין יש לאין, כי אם לא, אני תמיד אחווה נפרדות, לדוגמה. ואני רוצה שנדע טוב יותר את כללי המשחק. דע לך שבשכל אתה מבדיל בין יש לאין, ולכן אתה חווה נפרדות. תבין, דע את מצבך. בסדר, עד כאן. זה חובה לעשות את ההבחנות בין היש לאין, כשאולי, ההבחנה היא שפה יש א' ופה יש ב'. לא. חובה לעשות, כאילו חובה, למה? אנחנו רוצים, אני מנסה לעשות צמצומים, להגיע למהות של ההבחנה. שאת אומרת, פה יש א', פה יש ב', אם את תתבונני בזה, תראי, יש, פה יש א', פה יש ב', פה יש א', פה יש ג'. מה המהות של ההבחנה בין הדברים? ביש ואין. פה יש א' ופה אין א'. מה המשותף? אני כאילו, מה המהות של זה שאת מבדילה בין יש צורה א' ליש צורה ב'? או שיש
משחק של יש ואין. לא, משחק של יש ואין. פה יש, נגיד, הספר הזה, יש לו 100 דברים ש... נגיד שנגיד, מצאת ההבדלים בין הספר ליד. מצאת ההבדלים, אז אני נמצא פה 1,000 הבדלים. זאת אומרת שמה ההבדל בין הספר ליד? שפה יש 1,000 דברים, פה יש 1,000 דברים אחרים. עכשיו, אם נגיד מצאת המכנה משותף, אפשר למצוא מכנה משותף. זאת אומרת שיש דברים מקבילים. נכון? זה תמיד משחק של יש משהו, אין משהו. נקרא את זה עוד פעם. כי בעולם... תרוח הפרק, זה פרק עצבני, זה טוב. ישר באת אלינו בסקקה... זה הפרק של החיים שלך, היה? לא חשבתי, סתם, זה לא הכי חשוב. לא, הוא פרק קשה להבנה. סתם, לא משנה, לא בוא נתקדם. כי בעולם שלנו, אני ישר לקור, מה שנקרא. כי בעולם שלנו, כל הדברים נפרדים אחד מהשני. ואין שתי ישויות שהן זהות אחת לשנייה באופן מוחלט. כי אחרת הן היו ישות אחת. וכל שני ההפכים שנפרדים בעולם, הם נפרדים רק בצורה החיצונית שלהם. שלבוש אחד הוא יש צורה כלשהי, והלבוש השני הוא אין צורה כלשהי. ובכך נפרדים כל ההפכים כולם. מסכימים, יפה, בוא נמשיך על הפסקה הבאה. אך ההפכים הם רק בצורה החיצונית. ולכל הדברים שבעולם יש מכנה משותף רחב מהם שמקיף אותם ללא שום הפרדה של הצורה החיצונית. ותכף הוא ישאל למה כתוב שמקיף אותם. ברור שתשאל את זה, נכון? בסדר, אני אסביר לך. אוקיי, ולכן? ולכן כל הדברים במהותם הם אחד. וגם אם נאמר... רגע, תעצור. מה זה אומר? מה כתוב? תדע לך שכל... רגע, אז קודם כל היה... כל הדברים נפרדים אחד מהשני. שונים במשהו מסוים. עכשיו כתוב... ודילגנו על כמה מילים בשורה הקודמת, בפסקה הקודמת. כתוב, ובכך נפרדים כל ההפכים בעולם. עברנו מדברים שונים להפכים. כל שני דברים, כי יש, זה שונה מזה, אבל זה לא הפכים. אבל זה שונה מההפך שלו. נגיד לדוגמה. עכשיו, מה שבאתי לומר, שמה זה הפך? הפך פירושו דבר ששונה בקצה האחרון. מה ההבדל בין... כאילו יש דברים שהם דומים ויש דברים שהם הפוכים. עכשיו עברנו להקצנה של השוני. ההקצנה של השוני היא בהפכים. בהפכים, נכון? כאילו זה יש, ספר, כאילו זה אתה אומר עוד יש ביניהם דמיון. אבל זה מול כלום, זה הפך. נגיד שחור מול לבן, חם מול קר. זה ההפכים. אבל מה שכתוב לך פה, שים לב, שגם ההפכים... מה מבדיל ביניהם? משחק של יש ואין. נכון? נכון. אז אפשר להגיד גם שני ספרים... אני רק רציתי לומר שכל ההבדלים בעולם הם משחק של יש ואין, ובכלל זה, הבדל שיש בין ההפכים גם הוא משחק של יש ואין. אז אפשר להגיד ששני ספרים ששעובדים אחד לשני, אז שניהם הפוכים במובן מסוים, שניהם הפוכים אחד לשני. כי הספר הזה זה לא הספר הזה, ממילא הוא הפוך לו לגמרי. אנחנו לא רגילים בזה. יש פרק בספר שמסביר מהו ההפך של כל דבר, ומצד האמת, אתה יודע מה ההפך?